אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקימנו והגיענו לזמן הזה. אני באמת מתרגשת, ואני רוצה להודות לכל אחד ואחד מכם שכיבד אותנו, והוא בעצם שותף להצלחה שלנו, ושהגעתם באמת להשתתף באירוע החשוב הזה. Your mouth is a revolver, find bullets in the sky. Your love is like a soldier, loyal till you die. And I've been looking at the stars for a long, long time. I've been putting out fires all my life. Everybody wants a flame, they don't want to get burned. And today is our turn. Days like these lead to nights like this, lead to love like ours. You light the spark in my bonfire heart. People like us, we don't need that much. Just someone that starts the spark in our bonfire hearts. This world is getting colder, strangers passing by. No one offers you a shoulder, no one looks you in the eye. But I've been looking at you for a long, long time, just trying to break through, trying to make you mine. Everybody wants a flame, they don't want to get burned. Well, today is our turn. Days like these lead to nights like this, lead to love like ours. You light the spark in my bonfire heart. People like us, we don't need that much. Just someone that starts the spark in our bonfire hearts. Our bonfire hearts. Our bonfire hearts. Our bonfire hearts. You light the spark. People like us, we don't need that much. Just someone that starts the spark in our bonfire hearts. תרשו לי להכתיר את המלכה של הפרויקט. אני מדברת על האדריכלית ומעצבת הפנים. בחורה מאוד מאוד צנועה, מקצועית, יסודית, מתאימה לי כמו כפפה ליד. היה חשוב לה כל פרט ופרט, לא ויתרה על שום דבר, קטן כגדול. אני מבקשת מבתכן רון תדמור להתקרב אליי בבקשה. כל החודש האחרון שברתי את הראש, שברתי את השיניים. מה אני אקנה לך כדי להביע את הערכה האדירה, העצומה למה שעשית בשבילנו? וכולם פה רואים ואומרים, מה יכולתי להעניק לך לבחורה כל כך צנועה, בכזה שקט? היא ניצחה תמיד על 20 יועצים גברים, שאף אחד לא העז להמרות את פיה בשום דבר. מה אני יכולתי לתת לאישה כזאת? וחיפשתי וחיפשתי ולא מצאתי. ואז החלטתי להעניק לך את כל העולם. ישנם אנשים המשביחים את העולם מעצם קיומם. ולאדם כל כך מושלם, כל שנותר זה לתת את כל העולם. לכולכם שוב המון המון תודה שהגעתם להשתתף איתנו, ואני מאחלת לכם
המשך ערב נעים. ברשותכם אני אגיד גם כן כמה מילים, בלי לתכנן הרבה. אומרים חכמנו, 3 דברים מרחיבים דעתו של אדם: אישה נאה, דירה נאה וכלים נאים. הקדוש ברוך הוא זיכה אותי לפני שנות דור בערך לקבל אישה נאה, ומאז האישה הזאת דואגת שיהיה לי דירה נאה וכלים נאים. ובהזדמנות בפורום זה אני באמת רוצה להודות לך, אשתי היקרה והמנהלת שלי, בשמי ובשם כל ילדייך עד 120. בשם כל עובדי AB דנטל, אנחנו גם רוצים לחלוק משהו עם עופרה ואליעזר. מכל צוות העובדים למשרדים היפים שלכם.